אני מזמינה אתכם לאסוף את עצמכם חזרה להווה, לרגע הזה, נקשיב. אין צורך לעשות דבר, רק פשוט להקשיב לנשימה. הנשימה הטבעית שלנו, הנשימה הנאמנה תמיד נמצאת איתנו, גם כשאנחנו שקועים באמוציות, ברגשות, במחשבות, בפחדים, בדאגות. הנשימה מלווה אותנו ברקע, אנחנו אפילו לא שמים לב. המדיטציה הזאת, אני אלמד אתכם על הכוח הטרנספורמטיבי של תשומת הלב. כשאנחנו שולחים אור, אנחנו שמים את הלב. אנחנו יוצרים חיבור. וחיבור, הייתי אומרת, שאני גיליתי אותו לפני 17 שנה, לא ידעתי עד כמה פעולה שאין לה הסבר מדעי, ואולי כן, זה לא משנה, כמו לשלוח אור למשהו, לשלוח אור לאתגרים שלנו, לפחדים, יכולה לחולל ניסים. דברים שאני ראיתי, חוויתי, לא פעם, לא פעמיים, והמוח תמיד נדהם. אבל אנחנו נדבר על זה וגם נתרגל ביחד בהמשך מדיטציה. אני אלמד אתכם את המדיטציה הזאת. בינתיים, תמשיכו להקשיב לנשימה שלכם. תהיו ערים אליה, תנו לה תשומת לב. וגם לתנוחת הגוף, איך שהתת מודע בחר להניח את הגוף. ובמקום להיות עסוקים במיינד, במחשבות, באירועים שמתרחשים, בתגובות שלנו למה שמתרחש עכשיו, להניח את כל זה בצד ולשים לב לתשומת הלב שלנו, למרחב, להכרה, באמת לנס הגדול ביותר, שיש לנו מודעות עצמית, יש לנו הכרה, היכולת לחשוב, תפסה את הבמה המרכזית של התודעה שלנו, של תשומת הלב, ואולי החשיבה התפתחה בגלל שקיבלנו יתרון הישרדותי על פני כל זן או מין אחר בטבע, אולי, אני לא יודעת. יש יותר חרקים מבני אדם, יש יותר חיטה מבני אדם, אבל בני אדם השתמשו בחשיבה, ביכולת ליצור מציאות בצורה כמעט ללא הגבלה. הרבה פעמים אני מדמיינת סיטואציה שבו אדם שחי לפני 1,000 שנה בארץ ישראל, קופץ, מישהו לוקח אותו לתקופה שלנו, אני בטוחה שהוא יהיה בשוק, בהלם. אנחנו חיים בעולם שאפילו בעיני אנשים מלפני 100 שנה נראה מאוד עתידני. וכל זה פועל יוצא של הכוח הקריאטיבי של התודעה, גם האנושית, אבל גם התודעה עצמה, nature power. אנחנו כוח טבע ואנחנו גם כוח רוחני. כשאני גיליתי שיש דרך אחרת, חברה שלי
יום אחד הגיע, היה לנו סטודיו לצילום, ואני הייתי די חרדתית ומאוד מתוחה, וכל דבר היה מכעיס אותי, מכניס אותי ללחץ. המיינד שלי היה מאוד פעיל, ולא היה לי שום רווח ביני לבין המחשבות, הייתי כל הזמן בתגובתיות וריאקטיביות. זה פגע בי פיזית, היו לי כאבי בטן, והייתי מקיאה, כל הגוף שלי היה בריאקטיביות, וכמובן שהרגשתי שאני יודעת הכל, הרי מאוד אהבתי לקרוא מאמרים מדעיים, ודברים שחייבים שיהיה להם הסבר במציאות, קונקרטי, מוכח. ויום אחד אני זוכרת שסיפרתי לה שיש לנו בעל הבית שלנו, שלא פגשנו אותו אף פעם, בסטודיו הוא לא רוצה לחדש את חוזה השכירות, בגלל שהיינו שם זה 7 שנים, והוא חשד שאנחנו גרים שם, זה היה סטודיו לצילום, לא גרנו שם. הוא לא ראה אותנו, לא הכיר אותנו, תמיד דיברנו רק עם המשרד, קיבלנו איזה מכתב רשמי, לא מחדשים לכם את החוזה. אמרה, תשלחי לו אור, והיא לימדה אותי את המדיטציה שאני תכף אלמד אתכם. צחקתי, אמרתי לה, נשלח לה אור? זה ישנה משהו? לימדה אותי את המדיטציה, ואני שכללתי אותה, ואמרתי לעצמי, מה יש לי להפסיד? אני אשלח לו אור. ישבתי יום יום, 10 דקות, 20 דקות, תלוי. דמיינתי אותו, לא ידעתי איך הוא נראה, האמת, אבל היה לי את השם שלו. ושלחתי לו כדורים של אור. וככה כמה חודשים. יום אחד אנחנו שומעים דפיקות בדלת, ואני פותחת את הדלת ועומד בחור, נראה בערך בן 40, ואמר, אמר את השם שלו, אני הבעל בית שלכם, והפנים שלי כנראה היו מוארות, כי זה יום ביום, יצרתי כבר קשר איתו, שלחתי לו המון אור, אז כנראה שהפנים שלי העירו, וראיתי, הוא ממש זהר, זרח, חיוך מאוזן לאוזן, הכנסתי אותו לסטודיו, דיברנו, הייתה שיחה לבבית וחמה, הוא אמר שהוא מחפש כלה, מרוקאית, הוא אמריקאי והחלום שלו להתחתן עם ישראלית, יהודייה, מרוקאית. ותוך כדי שיחה, אחרי שנפרדנו לשלום, הוא אמר שהוא יחדש לנו את החוזה, שאין לנו מה לדאוג. המשכתי לשלוח לו אור, שימצא את האישה, את אהבת חייו, וכעבור כמה חודשים, הוא עדכן אותנו שהוא התחתן עם אישה ממוצא מרוקאי מישראל, הוא נסע לישראל. וגם אחרי שנה נולד להם תינוק. אני חושבת שמאז אני, גם שמעון וגם אני, למדנו לשלוח אור לכל מיני אתגרים בחיים שלנו, וחלק, רוב המקרים ראינו טוב, ראינו שינויים טובים. חלק מהמקרים האור שחרר משהו, כלומר, הייתה סיטואציה שקשר בעייתי עם אנשים ש... אני לא אכנס לפרטים עכשיו, זה היה לפני הרבה שנים, איזשהו קשר בעייתי, בעקבות זה ששלחנו אור, גם שמעון וגם אני התגלו דברים לא טובים, איזושהי הונאה ושקר שהיה שם עלינו, והקשר מותק. זאת אומרת שהאור, יש לו גם כוח לסיים דברים כשצריך לסיים אותם, לרפא, לשנות, להזיז. זה כוח טוב, זה כוח חיובי, וזה כוח שמדייק את התודעה
כששולחים אור, מה שקורה זה שהאגו נחלש. אז גם מעשים שהם לא מסונכרנים עם האמת, הכוח ההגשמה שלהם נחלש. אז זאת לא הפעולה פסיבית של לשבת ולשלוח אור ולקוות שהכל יהיה בסדר. זו פעולה אנרגטית אפקטיבית, אבל כששולחים אור, ומעלים את רמת האנרגיה, רמת הנוכחות, מאוד חשוב לא להכניס את המיינד, כי המיינד מטיל ספק, כן? המיינד מחפש הוכחות, הוא חושב שהוא רציונלי, אבל הוא מאוד קשור לפחד, אז כששולחים אור, חשוב לא להיאחז בתוצאות, כי אז אני בודקת, אני בוחנת. אני בוחנת את עצם הפעולה. אני שולחת אור, דבר ראשון, אני מצאתי שלי זה מאוד עזר להתמודד עם כעסים, תסכולים, שדברים לא קורים, עם דאגות, ולחזור להווה. אפילו דוגמה שאני כתבתי עליה לפני כמה ימים, שבערב השכן שלנו מלמטה החליט לשפץ את הדירה, את הבית. הוא דפק על הקירות, זה היה רעש ממש מחריש אוזניים. הוא עשה את זה בהפסקות, וכל פעם שחשבתי שהוא מפסיק, כשהיה איזה רגע הפוגה, הוא התחיל להרעיש שוב. וראיתי שזה מכניס אותי ללחץ ומתח. וכשהלכנו לישון, באמת הייתה הפוגה, היה שקט. ונרדמתי בשביל להתעורר לרעשים ממש חזקים של דפיקות עם פטיש, אני לא יודעת מה הוא עשה. כנראה שהייתה לו איזושהי בעיה. והתעצבנתי. חשבתי, רגע, מה אני עכשיו? אני אתלבש, אני אדפוק לו בדלת, אני אבקש שהוא יפסיק. גם התעצלתי. לצאת מהמיטה החמימה, ואז נזכרתי, בעצם אני אשלח לו אור. ישבתי ועשיתי את המדיטציה, כלומר שכבתי, שלחתי לו אור, ובאמת מיד זה הפסיק. והמתנתי לראות, אולי זה עוד הפוגה, כמו שהיו מקודם, כן, היו הפוגות. ובזמן שהמתנתי, כנראה נרדמתי, והסתרר שקט, היה ממש, הייתה דממה עד לרגע זה, אני לא שומעת אותו, אפילו לא מדבר ולא עושה מוזיקה, אז אני מקווה שהכל בסדר איתו. אני מתארת לעצמי שכן. בכל מקרה, אנחנו נעבור למדיטציה. לפני זה רק אני אומר שאני גם שולחת אור, שמעון ואני שולחים אור, לכל החטופים והחטופות, לחיילים ולחיילות, ולכם, למשפחות שלהם, לכל מדינת ישראל, לכל החברים והמשפחות, למזרח התיכון כולו. זה לא באמת מציאות נורמלית, זה לא, אנשים לא צריכים לחיות ברמה של אביוז, של התעללות כזאת. ואפשר לשנות את זה אם האנושות הצליחה ליצור את המציאות הזאת, שאני יושבת ומדברת אליכם, כן? בפורום הזה, במדיה הזאת, אתם מקשיבים, משהו שלא היה אפשרי. וכל זה קוראים לזה מדיטציה אנושית, כן? החשיבה האנושית, היצירה האנושית. מישהו ישב וכתב קודים, ויצר, לא מישהו אחד, אלא כן? הקולקטיב של התודעה האנושית יכול ליצור כל מציאות שהוא יכול, רוצה, חפץ וחולם. אז גיליתי שהכוח שלנו לא מוגבל, הוא ממש לא מוגבל, ואנחנו כבני אדם רק צריכים להביא תשומת לב ומודעות למציאות שאנחנו רוצים לחיות בה, כי אף אחד מאיתנו, אנחנו לא יכולים לקבל יותר את ה...
את המציאות הזאת. אנשים עוזבים מערכות יחסים, כשנמצאים במערכת יחסים עם אדם שמתעלל בהם נפשית ופיזית, ואנחנו לא יכולים לעזוב את מערכת היחסים שלנו עם התודעה הקולקטיבית. אבל משהו שאנחנו כן יכולים לעשות זה לשלוח אור. לשלוח אור גם לשינוי הריאקטיביות, לשינוי התגובה, הכעס. כן, ואני, אם הכעס הוא התגובה הראשונה, שהכי מוכרת לי, הכי טבעית, אני כעס, חוסר אונים, אני מתהפכת במיטה, אני דואגת, נכנסת לסטרס ומתח ולחץ, וזה התגובה שאני מכירה. אז לעשות איזשהו שיפט הכרתי ותודעתי, ולנסות משהו חדש, אולי לחלק מכם זה לא חדש, אולי אתם עושים את זה בדרך שלכם המון המון שנים, כן? אתם מודדים, מתרגלים, ולכל אחד יש את הדרך שלו, לשלוח אור, ולהעמיק נוכחות, ולא לחיות בפחד, לא להתמכר למחשבות, בואו נקשיב לשקט, ניקח רגע חופש מהריאקטיביות, מהמחשבות, ונאסוף את עצמנו להווה, לרגע הזה, לגוף שלנו. נקשיב לנשימה. נרגיש ביחד את כפות הידיים, אין צורך להסתכל עליהם, אבל אתם יכולים ליצור קשר איתם. אנחנו יודעים איפה כפות הידיים שלנו נמצאות, היכן הן. וקרוב לוודאי שאתם מביאים את ההכרה, את המודעות לכפות הידיים, אתם ודאי מרגישים אותם, תרגישו אותם. יכול להיות שתרגישו דגדוג, או זרם, נעים, חשמל, חשמל זורם בכפות ידיך. ותוך כדי שאתם מרגישים את כפות הידיים, תנו לזרמים להדוות, נקרא הגוף הפנימי, הגוף האנרגטי, להתפשט בעדינות בכל הגוף, מכפות הידיים לזרועות ומהזרועות לכתפיים. תרגישו את הנשימה שלכם מתרחבת, מתרחבת לכל הגוף כולו, ותעבירו את ההתייחסות לגב, גב שלכם, ותנו לזרמים לאנרגיה של הגוף הפנימי, להאיר את מערכת העצבים שלכם בכל הגוף כולו. הגוף שלנו מעבר לבשר, דם, עצמות, רקמות, הוא אנרגיה. כל תא בגוף הוא עולם בפני עצמו, ובתוכו יש רטט קוונטי, אנרגטי, חלקיקים של אטומים. אפשר להרגיש את האנרגיה, אבל מעבר לאנרגיה הפיזיקלית, הגוף הוא גם כוח, כוח רוחני. הוא התגלמות של התודעה, של הכוח הרוחני יש מאין, ואנחנו יכולים להתבונן, להתחבר לאני העמוק, להתחבר לממד הזה, ותבחרו נושא שאתם רוצים
לשלוח אליו אור. זה יכול להיות כל נושא. אתם יכולים לשלוח אור לאדם שאולי קשה לכם איתו היום. אדם שאתם לא בקשר איתו. למצב או סיטואציה בחיים שמאוד מאתגרת אתכם. אם זה בבריאות, פרנסה או זוגיות. תבחרו נושא אחד. ואם אתם רוצים לשלוח אור למצב של תודעה קולקטיבית, אתם יכולים לעשות זאת גם. או לחטופים ולחטופות, לחיילים, לחיילות, לאנשים שמגינים עלינו, שומרים עלינו, לבריאות הנפשית שלהם, הפיזית, לכל האנשים שהשתחררו, לבני המשפחות שלהם. אתם יכולים לשלב את זה, לשלוח אור. אחד מהנושאים האישיים שלכם, וגם הנושא הקולקטיבי של התודעה הקולקטיבית, בזמן שאתם תשלחו את האור, אנחנו נעשה את זה ביחד, אתם יכולים לנסח איזושהי בקשה ספציפית. אז בואו נתחיל. תרגישו את האנרגיה של הגוף הפנימי זורמת בכל הגוף. ותראו בדמיון, ברוח, את מרכז כדור הארץ, את הליבה, את השמש הפנימית של כדור הארץ. אנחנו נעשה קרקוע. אנחנו נשלח אור, קרן של אור מהגוף שלנו למרכז כדור הארץ. ונעלה ממרכז כדור הארץ בחזרה. קרן של אור. ונרגיש, נפתח את התודעה. ונתחבר, נחבר ערוץ למרכז כדור הארץ. כשאנחנו מעלים ומורידים את האנרגיה והם מתקרקעים, אין צורך להתאמץ פשוט לעשות את זה. נעלה את האנרגיה דרך עמוד השדרה. אל הקודקוד. נראה את הכתר שלנו מעל הראש, כמו עיגול של אור, זהב, ונפתח אותו. ונוריד אור מהרקיע, נדמיין את השדה המגנטי של כדור הארץ. אנחנו יכולים להביא אור ולחבר אותו מהאור שאלינו ממרכז כדור הארץ. נדמיינו שמש גדולה, ומתוך השמש תעשו כדורים של אור, תדמיינו כדורים של אור, ותשלחו אותם לאדם, לנושא שבחרתם, אם זה בן אדם שיש לכם קושי איתו, אם זה מצב בחיים שהוא מאתגר, זה דאגה, תשלחו לשם אור. ומתוך השמש פשוט כדורים של אור אחד אחרי השני. ואם יש לכם איזושהי תגובה, התנגדות, זה חלק מזה, בסדר? שחררו כל ציפייה ואחיזה מתוצאה, רק תתמקדו בפעולה הפשוטה הזאת.
אנחנו ביחד נשלח אור. כל אחד לקושי שלו, אם זה קושי אישי או קושי קולקטיבי שאתם בחרתם. אני ברגע זה שולחת אור לכל החטופים והחטופות. אני רואה את התמונות שלהם. ואני מבקשת שהם ישובו הביתה. בשלום. אני מבקשת שהם יהיו מוגנים, שלמים, בריאים, נפשית ופיזית. אני מבקשת שיקרו ניסים גלויים. אני שולחת אור למשפחות שלהם. לחזק אותם. שולחת אור לכל החולים, לפצועים, לפצועות. כל מי שנפגע. לבריאות שלמה ושיקום מהר. שולחת אור להחלמה, לאיזון, לאיזון תודעתי והכרתי של כל האנושות כולה, להתעוררות תודעתית. מהפחד, מההזדהות עם החשיבה הרפטטיבית והריאקטיביות. היא שולחת אור לכל נפש בארץ. ריפוי הדפוס. ריפוי הכאב הקולקטיבי. ובואו נציף את הארץ, נראה את המפה של מדינת ישראל ונציף אותה באור. באור בתדר גבוה של זהב. יחד. ונשלח את פעימות האור, את התדר הגבוה של הזהב למדינת ישראל, לגבולות, לכל המזרח התיכון. מבקש התמרה תודעתית מתדר של אלימות לתדר של אהבה, תבונה, נוכחות ושלום. וכל מי שמתקשה וכואב, נשלח לו אור עכשיו. לאיזון. לריפוי, ריפוי הכאב, לחמלה, להתמרת הכעס. כל אחד ואחד מאיתנו הוא נס גלוי, באנו לעולם הזה. תודעה נצחית בגוף זמני, זה נס שאנחנו יכולים לחייך, לצחוק, לשמוח, ליצור, לאהוב. דורש אומץ גדול לחיות בגוף פיזי. כל אחד מכם הוא כוח של יצירה,
תבונה, חוכמה ואור. כל אחד יכול לקחת את כלי התודעה שלו, את המחשבות, את הרגשות, את הגוף, ולהתמיר את זה לשירות של התודעה הקולקטיבית, להתפתח בצורה יצירתית ולחשוב. האור הוא רק הבסיס, אבל הוא הבסיס שמוביל לפעולה אקטיבית. אז כשאתם שולחים אור, אז הפוקוס, תשומת הלב שלכם, הופכת להיות יותר תבונתית ויצירתית, כי היא לא נאחזת בפחד, בכעס, בריאקטיביות, שמשאירה אותנו במעגל של אלימות, אלא היא פותחת את המעגל לספירלה, והיא מוציאה אותנו, מאירה אותנו מתוך הסבל, הייסורים והכאב. וכשאנחנו מעמיקים נוכחות, ההשפעות החיצוניות הולכות ופוחתות, וההשפעה של האור הפנימי שלנו הולכת וגדלה. ואז אנחנו גם לומדים להכיל את הכאב, את ההתנגדות, כי זה תהליך הדרגתי. כשאנחנו מעמיקים נוכחות, הפחד שלנו כבר לא מאיים עלינו, כי אנחנו לא מייחסים אותו לזהות שלנו. הפחד מהאשמה, הפחד מהכאב שנגרם לנו או שאנחנו גרמנו. אנחנו מתחילים, החמלה קשורה לאור. כשאנחנו שולחים אור, מתעוררת התבונה ואיתה החמלה. כמו שאמרתי מקודם, כשאתם תמשיכו לשלוח אור כמובן, אני אמשיך לדבר, אבל... האור הוא מאוד אפקטיבי. הוא יכול להביא התמרות. לפעמים ההתמרות יהיו בצורה של משבר. אבל זה לא משבר רע, זה משבר שבא להזיז אותנו ממקום אחד למקום טוב יותר. לפעמים הקליפה המתבקעת, זה נראה על פני השטח כמשבר, כי האור גדל כמו אפרוח שדוחף את הקליפה ויוצא החוצה. אז האור גדל, הוא צריך מקום. אז כשאני שולחת אור, האגו זז הצידה, המחשבה זזה הצידה. גם הפחד זז הצידה. מה שמדהים, כשהפחד זז הצידה, הערנות גוברת. אנחנו התרגלנו לקשור את הפחד לערנות. יש בזה קשר. כשמעמיקים נוכחות ואין, המיינד, מוח התגובתי לא מנהל את המציאות שלנו, הערנות נפתחת. אנחנו יכולים לראות את הדברים כמו שהם, ולא דרך קונספציה שהמיינד מנסה לייצב או לעצב את המציאות לפיה. כי הקונספציות, הרעיונות, הדעות, נקשרות לזהות שלנו, למי שאנחנו. מדען אנחנו ממשיכים לשלוח אור לכל נושא שאתם בוחרים, בלי להחזיק בתוצאות, לא לחשוב על התוצאות, אלא להיות ערים גם להשפעה של שליחת האור על הגוף שלכם, על הרגשות שלכם, על רמת הנוכחות שלכם, רמת האנרגיה שלכם.
יחד כתודעה קולקטיבית אנחנו יכולים ליצור את המציאות שאנחנו רוצים. האור הוא קטליזטור, הוא מאיץ, מאיץ חלקיקים, מאיץ מציאות. כשהתחלתי לשלוח אור לאתגרים, במקום להילחם בהם, להיאבק בהם, אני נדהמתי מהשינויים, מההתמרה, מהתגובה. בעצם זה שאתם בוחרים לשלוח אור לאתגרים ולקשיים, זה נס בפני עצמו. אז תצפו. תאירו. תאירו לקושי שלכם. והאור כבר יוביל אתכם לאיזושהי פעולה. זה יכול לקרות באופן מיידי, זה יכול לקרות אחרי תקופה מסוימת. היקום יש את הזמן המדויק שלו, הדברים לא קורים מוקדם מדי, מאוחר מדי, הם קורים בהווה, בזמן המדויק. איך יכול להיות שאתם תשלחו אור לאיזושהי בעיה ולא תראו שום שינוי, ופתאום בבת אחת תקבלו, אתם תתחילו לראות הזדמנויות, תקבלו תובנות, הדרכות, או שדברים יקרו מעצמם. זה יכול לקרות אחרי כמה חודשים, או אחרי כמה ימים. זו הסיבה שאני אומרת שחשוב לא להחזיק בתוצאות, כי אז המיינד יכול להטיל ספק. ואז אנחנו חוזרים למצב הרגיל, לתדר הרגיל של המיינד, של התסכול, של החוסר אמון, התנגדות, פחד. כל אחד בזמנו יכול לחזור לנשימה, לפתוח את העיניים אם עצמתם אותם, ולהסתכל בצורה מאוד פשוטה על החדר שאתם נמצאים בו. אתם יכולים רק להביט, לחזור לפה. ולהקשיב לשקט. ואם עוברת לכם מחשבה בראש, שזה בסדר. מחשבות מגיעות למיינד שלנו, הן עוזבות. אבל אל תיתנו למחשבה לתפוס את התודעה שלכם, אלא תשימו לב, תעבירו התייחסות לדממה, לשקט החי. זמן שאתם מקשיבים לדממה, לא עוברת לכם מחשבה בראש. שימו לב להכרה, לתודעה שהיא אתם, למודעות העצמית שלא תלויה בנרטיב או סיפור, לאור הפנימי שלכם. העובדה שאתם יכולים להסתכל, להתבונן בלי לתייג, אתם יודעים היכן אתם נמצאים. ופלא גדול. זו התודעה האחת. תודעה אחת שמסתכלת על עולמה ממיליארדים של עיניים. גופים שונים, כל גוף נמצא בנקודה אחרת,
אבל זו אותה תודעה שמתבוננת, והיא נצחית. היא מספרת לעצמה שהיא אישה שחיה פה ושם ויש לה ילדים, שזה נכון, אבל היא הרבה מעבר. זה אני העמוק. עם מודעות פשוטה לדממה, לשקט החי, אנחנו נסיים את המדיטציה. המון תודה שהייתם איתי, שהענקתם מהזמן שלכם, מהאור שלכם. חיבוק גדול גדול, אוהבת אתכם. שנמשיך להתלהב ולגלות את פלאי התודעה שלנו ולשנות את התדר ולהטמיר את התודעה שהיא אנחנו. אמן, תודה. תודה, תמר. Now we